אז יש לכולם, אני אור, הבת של יפעת, בטח חלק מכם זוכרים את הערוץ שלי, אור ויצמן, המלכה של היוטיוב. תודה על כל המנויים שהיו לי שם, פשוט קצת נכנסו כזה, אז על ידי יוטיוב, סבבה, אני יכולה להמשיך מכאן כמובן, ורק רציתי לעדכן אתכם שאני ובני דודים שלי, תגידו שלום. היי, שלום. יש כאן שקד ואלמוג. אנחנו עושים פה צוות בלשים, אז מי שרוצה, אני נהנו. יש לנו כאן את הצוות בלשים הכי טוב בארץ. אתם צריכים תעלומה, תתקשרו אלינו. כל יום שלישי, מ-4 עד 7, יכולים להתקשר. נקבע יום והכל יסתדר לבלשות. אוקיי, אז מה שאני רוצה להגיד לכם זה מי שרוצה בלשות, שבבקשה להתקשר אני כותבת לכם עכשיו 0 5 2 7 9 2 רגע, אני עושה את זה מההתחלה הרבה יותר קטן, סליחה. 0 5 2 7 9 2 8 9 2 בבקשה להתקשר, מי שרוצה בלשות. זה מזיכרון יעקב עד קריית ביאליק. אז אם נגיד אתם צריכים משהו בדרום או במרכז נגיד, סתם דוגמה, אז בבקשה תתקשרו לאחד אחר. אוקיי, אז קדימה, צוות בלשות יוצאים לדרך. אנחנו פתרנו כבר תעלומה אחת, כאילו כמה תעלומות, הרבה מאוד, אני אספר לכם בכל רגע. אוקיי, התעלומה הראשונה שלנו היא של ברקים ורימים שפתרנו. אני לא יכולה עכשיו לפרט את זה, כי זה היינו יותר קטנים. ויש לנו את תעלומת הפיקאצ'ו המדבר, היה בבית פיקאצ'ו, בובת פיקאצ'ו שדיברה פתאום ומשום מקום. היום פתרנו תעלומה של דלת נסגרת, אז אתם מוזמנים לעשות תעלומות אפילו יותר מסובכות. קדימה לזוז. צוות הבלשים שלנו כאן מוכן אליכם. השמות הם, תתקשרו אליי, שהנה המספר שלכם עדיין מופיע לכם, וביוש, אני אוהבת אתכם וגם הם. כן, מבקשת מכם כל תעלומה לפנות אלינו. ביי, נתראה בפרק הבא.